נחמד הרון הזה, אה? אחלה גבר. עוד דיברתי עליו. תחזרי. זאת, נראית כאילו פשטת הפרווה של הפודל הפוך. חיפוי על הישס? לגמרי. וזאת, נראית כאילו התבלבלה בין המכונת כביסה לתנור. לגמרי חיפוי על הישס. ואת, תסרוקת הזאת הכי הסרת שיער באופן דחוף. ובמילים אחרות, מביכיישס. מי זאת? תלמידה חדשה? חברה שלך מהרדיו, קרין. שדרנית הקטלנית? איך לא ראיתי אותה עד היום בבית ספר? הבחורה מחליפה בגדים כמו זיקית. לך תזהר אותה מתחת לכל המוטגיישס. לייק על הסניקרס. וואי, תודה, זה מתנה שלי. ואת? אחלה אקססוריז יש לך. הגיל או הצמיד? לא, החבר שלך. בלעדיו את בקושי תירוץ צלוב לקוליו. אמרתי לך שהיא לא כזאת רעה. לא. מקסימה, לב, זהב. נכון? ביקורת בונה, זה הכל. זה לא קל לחיות את חיי הרוקנרול. אני לא מצליח להירדם מאתמול. הראש מלא במיליון מספרים. אז לך תתחיל עכשיו לכתוב שירים. תודה. מייקי, הכל בסדר? אתה נראה לי קצת מבואס. כן? מה הסגיר אותי? העיניים הכבויות וחוסר האנרגיה. לא, זה שלא עשית פן, זה... לא עשיתי פן! אוקיי, המנהל גילה שאני בב... הנה אתה. מה המצב, קרין? המצב הוא שהתוכנית רדיו שלך מזעזעת. מזעזעת. אז השדרנית מספר 1 שלי התנדבה לעזור לך. יש לי כמה טיפים שהעיפו את התוכנית שלך הכי קדימה מיישס. רון, למה שלא תתן לי וליוני כמה דקות לבד? רגע, מה איתי? אני מנהל הרדיו. אני מתחפף פיישס. משהו הרון הזה, כאילו מי צוות החולצה שלו? ז'אן פול גועל נפש? חזק. מאיפה את מביאה את זה? מאיפה הוא מביא את החולצות שלו? זאת השאלה. אז מה? איפה חברה שלך? היא עוזרת למייקי עם משהו. יש מצב שגם אתה עוזר לי במשהו? עם מה? חיבור. את כמעט עוזרת לי עם חיסור. לא, ברצינות. ביקשו מאיתנו לכתוב חיבור על ביקורת בונה. מה לי ולביקורת בונה? תעמדי זקוף כבר! כן. אני חושב שאני מזהה את הבעיה. בטוח? כאילו חברה שלך לא תעשה לך סרטים על זה או משהו, נכון? לא, מה פתאום? על מה חיכו לי את בקטעים האלה? מעולה. טוב, אז זה המספר טלפון שלי, זה ה-ICQ. מסנג'ר, פייסבוק, מספר של ההורים. תודה שיהיה. ביי. ביי. כסף! וזאת אלמה, הבחורה שסיפרתי לך עליה. עם הטעם שלה בבגדים, יש לך מספיק ירידות לשבוע שידורי מחודש, את לא חושבת? באמת תלבושת מרתקת. שנים אני חולמת על אחת כזאת, ואז מתעוררת בצרחות. מתעוררת... זה קלאסי. הבנת? כאילו את מתלבשת נורא מכוער. אז תגידי, איך זה מרגיש להיות האקסיט של יוני? אני לא האקסיט שלו, אני חברה שלו. רגע, איזה יום היום? בנות, איזה יום היום? היום רק יום שני. אני מקווה שלא עשיתי לך ספוילר. בנות. בנות!
קרין, תלמידה ססגונית שלי. ותגלית השנה שלי. ותגלית השנה שלו. רון לא מפסיק להלל אותך. הוא אומר שהתוכנית שלך זה הדבר הכי מצחיק שיש ברדיו אולימפוס. לגמרי. תגלית שלי כבר אמרתי? כן. קרין, אני בעצמי לפעמים חוטא בכתיבת הלצות. יש פה כמה בדיחות ודחקיות, כמו שאתם אומרים, שכתבתי. אם את רוצה, בבקשה, את יכולה לשדר אותם בתוכנית שלך, כן? רוצה דוגמה? אני לא מספרת בדיחות. הכי מייבשת. אני אומרת את האמת הכואבת, בצורה משעשעת. רוצה דוגמה? כן. לא. לספר בדיחות זה הכי מקצועיישס. לא לקלוט שאתה בעצמך בדיחה זה הכי לוזריישס? אמרתי שהיא תגלית שלי, אני לא מכיר אותה, באמת. זה... מה עשית עם קרין? רון. קרין, קבלי טיפ קטן. לרדת על המנהל, הכי נחמדיישס, אבל להסתבך עם המנהל זאת כבר טיפשוטיישס! את מפוטריישס! עכשיו! מפוטריישס, זה מה שהיא! תודה רבה, תודה, אתם קהל נפלא, באמת. לא מצחיק, נו באמת. מפוטריישס! מה היא... היי. היי. אני מחפש את אלמה מהרדיו. אמרו לי... אני שומר את העודף, תודה רבה, באמת, כל טוב, שלום. Oh là là, madame, la matrigole de la cafétéria, la chef de la Moïse. Moïse. אמא, עדנה, מה זה, מה קרה לך? את נראית פתאום... טוב. אתה חושב? איזה כיף. לא, אני פשוט לא רוצה שיבחינו בי, המעריצים שלי יכולים להיכנס להסתר. בטח. אוקיי, בסדר, אתה מבין? הם עלו עליי, זה בסדר, אני אחתום. אין בעיה, אני אחתום. תני לי את זה, אחתום לך. עכשיו תלכי, את מבינה? יפה מאוד. מרשים.